אני רוצה להדגים איך תופרים תפר נסתר ידני. לצורך ההדגמה אני אשתמש בבד לבן ובחוט אדום. במציאות, כשנתפור פרויקטים משלנו, אנחנו, כמו ברוב פעמים, נשתמש בצבע חוט זהה או לכל הפחות דומה לצבע בד שלנו. אבל אני רוצה שנראה כמה נסתר באמת הנסתר הזה. ספוילר, הוא נסתר למדי. בואו נראה איך זה נראה. אני אתייחס לצד שקרוב אליי כאל צד שמאל. פה אנחנו נראה את התפרים די טוב. ולצד הזה כצד ימין, כשהשאיפה פה לא לראות אותם בכלל. את התפרים. ניכנס בבד מצד שמאל שלנו. ומצד ימין אני אכנס ואתפוס סיב בודד של הבד. תכף אני אראה מקרוב איך זה נראה. ויוצאת חזרה אל צד שמאל. בצד שמאל אני עושה תפר באורך של כ0.5 סנטימטר. ומצד ימין תופסת ויוצאת. אני ממשיכה ככה עד הסוף. זה לא תמיד פשוט לתפוס סיב בודד. משתדלת לשמור על מרווחים קבועים בין התפרים כדי לשמור על אחידות ועל מראה. יפה יותר. ובואו נראה איך זה נראה. בצד שמאל התפר גלוי לכל, ובצד ימין